חמים, יום קסמים, יום תמים, הלכנו עם השמש בערוב, יום זהוב, לילה טוב, היה לנו ליל אמש, בוקר קם, מול הים, אי משם, נכנס היום בשער בחלון, עץ אלון ובילון, ניצלו באור השחר, כן, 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 לעולם בעקבות השמש, לעולם בעקבות האור, השמש את יומי רושמת בליבי, בליבי ציפות הטבע, גאונים נפרסים בשדרת החוף, כלנית וחמור, אלף גול בצבע והחור, שאומר כאן אפשרו לי טוב, רק עליי את החוף משגיח, רק עליי. אני באפיק אתר בית ספר. אני באפיק יוגה, ואני באפיק בישול ואפייה. אני נמצאת במצוינות 2000 במתמטיקה לכיתה ו'. אני באפיק גינון. אני לומדת באפיק מעצבים סביבה. אני באפיק זואולוגיה. באפיק מצוינות מדעית. ואני נמצאת באפיק מקהלה. ואני משתתפת באפיק דרמה ביחד עם רותם. ואני באפיק ייצור מוצר. אנחנו רוצים לספר לכם על האפיק שלנו, יוצרים שינוי ירוק. בהנהלת ריי וליזט. ובאפיק אנחנו כותבים כתבות, לפעמים מצלמים אותם ולפעמים לא. וכתיבת כתבות זה על דברים שונים שקרו בבית ספר. באפיק יוגה אנחנו עושים כל מיני דברים, למשל ברכת שמש או משחקים. ברכת השמש זה כל מיני תנועות שהן מצורפות ביחד לברכה אחת, ובעצם אנחנו עושים כל מיני תנועות, למשל צפרדע ופיל ובכתיבה יצירתית אנחנו כותבים סיפורים וחמשירים, רואים כל מיני סרטים ובעקבותם כותבים סיפורים ועוד. לפעמים אנחנו גם עושים המחזות וגם כותבים אותם. ואנחנו למדנו מלא דברים, למשל למדנו שמרים, קמח, שוקולד, קקאו, ביצים ועוד המון דברים. בישלנו כל מיני דברים מתוקים ומלוכים, עוגות ועוגיות, ונורא נהנינו והמותאים. אני מאוד נהנית שם כי אנחנו לומדים כל מיני דברים חדשים ולא כמו בשיעור רגיל, בדרך מיוחדת, עם כל מיני חידות, ואנחנו פותרים אותם ביחד. באפיק הזה אנחנו לומדים על בעלי חיים ועל כל מיני תכונות שלהם. לדוגמה למדנו על ביומימיקרי, שזה בעצם חיקוי של הטבע, שבני אדם מחקים תכונות של בעלי חיים לצורך כל מיני דברים. לדוגמה צה"ל לקח את יכולת הגמישות של הנחש ופיתח רובוט שיכול להסתוות ולהזדחל כמו נחש, ויש לו מצלמה. ובהרבה שיעורים דורון המורה מביא בעלי חיים ואנחנו עושים תצפיות ולומדים עליהם. כל דבר שאנחנו רוצים לעשות אותו, אנחנו עושים ניסויים ובדיקות, ואז אומרים דברים. אנחנו מגיעים לתוצאות בדיקות ואנחנו צריכים ללכת, ובאמצע השנה, לא מזמן, היה לנו תחרות בין כל הבתי ספר בארץ. תוך כדי התחרות עשינו ניסויים, נגיד היינו צריכים להעביר זרם חשמלי בעזרת לוח חשמלי עם תופסנים כאלה שמעבירים חשמל. אנחנו לומדים לשיר בסולם נכון, ואנחנו גם לפעמים מופיעים. זה כיף לשיר שם, ותמיד אנחנו נהנים. לפעמים גם אירנה שמלמדת אותנו, היא שמה לנו שירים שאנחנו אוהבים ואנחנו שרים אותם בשביל הכיף,
בחגים ובכל מיני אירועים אנחנו מופיעים. אחת מהפעילויות בפתיחה שאנחנו משחקים זו פעילות שנקראת מעגל אנרגיה. בפעילות אנחנו בעצם כל המשתתפים באפיק עומדים במעגל ומעבירים תנועה בכמה שיותר אנרגיה. יש לנו כל שיעור הרבה מאוד משחקים, אבל אני אתן למשל דוגמה של משחק אחד, משחק שנקרא משחק א'-ב', למשל אם אתה בוחר 3 ילדים, אז א', ב', ג', ונותנים לך מקרה כלשהו, ואתה צריך לשחק את המקרה הזה, אבל רק על ידי א', ב'. ואני למדתי לתפור. באפיק הזה רותי מלמדת כאילו איך מייצרים כל מיני דברים. אנחנו עובדים עם בדים, עם כל מיני ניירות, ואנחנו תופרים אותם, וכל מי שמסיים לוקח את זה הביתה ומשתמש בזה ואומר לאחרים. השבוע אנחנו עשינו הרבה חשיבה ומאוד הפעלנו את הראש. אנו באפיק גינון אנחנו מטפלים בגינה ואנחנו חוקרים על צמחים ואיך עושים ואיך מגדלים אותם. אנחנו שותלים דברים ואנחנו רואים איך הם מתפתחים ועושים לצמוח וכל מיני דברים. לרוב אנחנו עושים בורות ואנחנו שותלים כמו ציפור גן עדן שהיא יכולה לשרוד בחורף כי מרוב הקור אז חלק מהצמחים לא יכולים לשרוד. אנחנו לומדים על הסביבה שבה אנו גרים וגם על העולם. אנחנו מכינים יצירות ולומדים תוך כדי. בזמן שאנחנו לומדים אנחנו גם עושים יצירות שעוזרות לנו ללמוד יותר. בקולאז' אנחנו לא משתמשים בעפרונות, בטושים ובפאודה, אנחנו משתמשים בעיתונים. יש שעשינו שכבות היינו צריכים לעשות פרח משכבות ולהוסיף כמה שיותר שכבות ושזה יהיה כמה שיותר מגוון. אנו לומדים שם על איך ממחזרים ועל זיהום האוויר. לדוגמה, אנחנו יוצאים לשיעורים ולומדים על דברים שיש בקומפוסט. כי אז גם משפרים את הכתיבה וגם מאפשרים לילדים אחרים שמסתכלים באתר לקרוא לפעמים כל מיני כתבים. וזה חשוב בגלל שזה מחזק אותנו מבפנים. אנחנו לומדים כל מיני דברים חדשים על גם תרבות היוגה. וזה חשוב כי זה חשוב למוח שלך לדעת סיפורים. אנחנו מפתחים את החשיבה הרבה יותר טוב בדרך מאוד משעשעת וכיפית. אפיק מאוד מאפשר לנו להתפתח ולצחוק ולהשתגע, וזה ממש מצחיק שלפעמים יש רגעים שאתה יכול לשחק איך שבא לך ולעשות מה שבא לך. זה ממש מגניב וזה כיף. אני חושבת שזה מאוד כיף. כן, אני נהנה מאוד. החוויות שלי משם זה זה מאוד כיף לעשות את המשחקים שעושים לנו, וגם זה מאוד כיף לשחק וללמוד את הדברים החדשים על תרבות היוגה. וזה כיף להיות בכתיבה יצירתית, כי זה כיף פשוט לעשות את זה, וזה הרגשה של סופר. אנחנו מאוד נהנים ואנחנו עושים כל שבוע משהו חדש ומאוד נהנים שם. החוויות שלי משם שגם אנחנו נהנים לכתוב וגם אנחנו נהנים לבדוק דברים מהאדמה ולראות אותם. ומאוד כיף לי לשיר שם, ואני חושבת שגם לכולם. מקווים לראותכם באפיק. תודה.